פעילים חברתיים בהודו טוענים ש-30 ילדים מתחת לגיל 14 חולצו ממפעלים נצלנים בניו דלהי. הילדים חולצו על ידי שוטרים ואנשי ארגון לא ממשלתי, התנועה להצלת הילדים. יושב ראש הארגון טוען שבעלי המפעלים אילצו את הילדים לעבוד בתמורה לשכר אפסי. עד ג'והה חמלובנן פהרגן תחנה צ'טר כנבי קרים זה, בצ'י קוצ'וראי הם, בצ'ו כי סנקיה תיס זה עדיק חוסקתי הם, יהיה בצ'י ג'והה ג'רי כקם מה... המפעלים שבהם הועסקו הילדים נסגרו והמשטרה עצרה את בעליהם. דין מת, 12 גנדה קם קרתם. אור... זור פי דתי הפתגה. הילדים נלקחו לבדיקה רפואית. בפסק דין תקדימי שניתן לאחרונה, בית המשפט העליון בהודו אסר על העסקת ילדים בקרקסים בהודו לאחר שהוגשה עתירה מטעם התנועה להצלת הילדים.